שלום לכולם, אני שמח מאוד לארח את אלון גרזון רז, שהוא גבר מאוד מאוד מיוחד, עם סיפור חיים מדהים, בשרשרת גברים בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. היי אלון, היי, איזה כיף להיות פה. איזה כיף. ועוד איתך כמראיין. אוי, אלון, אלון, אלון. אז בעצם תמיד מנסים להגדיר מי אנחנו ומה אנחנו, ותספר לנו רגע, מי זה אלון? אלון, אני גבר בן 42 שעבר מסע חיים מאוד מעניין, לפחות מנקודת המבט שלי, ומסע שהוא מסע בתוך כזה עולם הגבריות, מ- מהתפיסות שאני תפסתי לגבי עצמי, דרך כזה יציאה למחקר ולהבנה של איזה עולם אני חי ככה כגבר, והמקום של לשאול שאלות, להתחיל לשאול שאלות ולקבל החלטות שהן בשביל עצמי, ששינו לי את החיים, ואני מרגיש שגם לסביבה שלי. אלון, אתה בעצם נשוי לערבה מדהימה, ויש לכם שני ילדים מקסימים, ושניכם מאוד מאוד פעילים בתוך חיי קהילה, וכל אחד אבל גם יש לו את התחום שלו ואת העשייה שלו, ואתה מהמם. ייסדת לפני כמה שנים, נכון, את שומרי האש, נכון. ובוא תספר רגע איך אתה מגיע לנקודה הזאת. אז אני חושב שמה שנגעת לגבי העשייה שלי ושל אשתי, היא המשמעותית, ואם תזכרו משהו מתוך כל הרעיון הזה, זה את המקום של להפסיק להיות לבד, ואת הכוח של קהילה. פשוט יש לזה כוח אדיר, ובעצם שזה מה ששינה לי את החיים. אני ב-2010 השתחררתי משירות צבאי אחרי כמעט עשור של קריירה, ואני אקצר מאוד את הסיפור. נחשפתי לעולם חדש ב-2016 דרך שיבה, דרך פסטיבל דרך גבר, שזה היה עולם חדש בשבילי. פתאום פגשתי גברים שמדברים על החיים שלהם באמת, שמסכימים לפגוש את הכאבים, את הרגשות, את מסע החיים שהם עברו, ובתוך זה גם אני. והפסטיבל הזה שקורה פעמיים בשנה, רציתי ממנו עוד בתוך היום יום שלי, ושם שמעתי על המושג הזה שנקרא מעגל גברים. אמ, אה, אי שם ב-2016 לא הצלחתי למצוא מעגל, היום זה יותר נפוץ, ופשוט הקמתי לעצמי מעגל, ומאז אנחנו נפגשים פעם בשבועיים, והדבר הזה פשוט שינה לי את החיים. מזאב בודד הפכתי להיות זאב בתוך להקה, אה, וזה העיסוק שלי ב5 שנים האחרונות, לעזור לעוד זאבים בודדים למצוא את הלהקה שלהם ליד הבית, לשבת סביב המדורה, לשתות ביחד בירה ו... וליצור קהילה מקומית קטנה ואיכותית, שאני מרגיש בה חלק ממשהו, שאני מפסיק להיות לבד, שהלבד הזה הוא בעולם הרשתות החברתיות והטכנולוגיה, הוא בגדר מגפה עולמית, זה לא המצאה שלי. וכל מה שאני מנסה לעשות זה פשוט לחבר אנשים שיהיו ביחד, ושירגישו את הביחד עם אנשים יקרים מסביבם. מדהים, וגם מצליח לעשות את זה, אבל בשביעי באוקטובר כולנו חווים את מה שאנחנו חווים, ואז אתה מגויס למילואים, ובעצם עד היום היית בכמה ימי מילואים? עד היום הייתי ב-430 ימי מילואים, 4 סבבים. לצערי שומרי האש היה ממש רגע בערב המלחמה, רגע לפני קפיצת גדילה, שגם זה יהפוך ממשהו שאני יוזם ומנהל למשהו רחב יותר. ואיפה הקהילתיות והתמיכה הזו שגילית במעגל האש
מתקיימים פתאום בתוך המילואים, וואו, ומה אתה חווה עם גיא? הם מתקיימים בכל מקום, גם בתוך המילואים וגם בקהילה שלנו. אני יכול להגיד בתוך כל המלחמה הזו היינו עטופים בהמון המון תמיכה ואהבה וממש עזרה בכל כך הרבה דברים ופרטים, ועל זה הייתי רוצה לדבר. מדהים, אז אני אשמח שעכשיו ניכנס לזה טיפה יותר לעומק, וככה תנסה רגע דווקא אה, מהניסיון הזה שיש לך, מהזאב בודד לזאב בתוך להקה של זאבים, למצב של מלחמה, ומה השבר הזה או מה הדבר הזה יוצר, מה